אוקיי, טייק 7200, כי כל שנייה מתקשרים אליי ומסמסים לי וזה מפריע. אז ככה, הולכת לעלות בקרוב תוכנית גיימינג מגניבה וחדשה בערוץ יוטיוב שנקראת Legends of Gaming. יש כבר ערוץ קיים, אתם יכולים לראות אותו פה, אני אשים לכם לינק. ואני קודם כל תענוג אם תעשו סובסקרייב ומן הסתם תירשמו ותיכנסו לראות מה הולך שם. אני הולכת להיות אחד מהמשתתפים, עבדכם הנאמן. אני הולכת להתחרות נגד עוד 7 גיימרים בכל מיני סוגים שונים של משחקים, והולך להיות ממש ממש מגניב. אני יכולה להגיד לכם שאחרי כמה ימי צילום כבר צחוקים מובטחים. אם אתם רוצים לעקוב, אז יש את העמוד פייסבוק שלהם ויש את העמוד יוטיוב שלהם, ואם אתם רוצים לעקוב אחרי תכנים שלי, אני הולכת להעלות אותם לעמוד הפייסבוק שלי. אז כל מי ששאל אותי, למה פתחת עמוד פייסבוק פתאום? זה למה. וגם זה למה רשום לי לינבלום, כי זה הכינוי שלי. אז אתם יכולים להיכנס ולעקוב אחרי העמוד פייסבוק שלי כאן. וזהו, ויהיה ממש מגניב, ויהיה צחוקים בדוק, מבטיחה לכם צחוקים. ויהיה אש. אז תעקבו ותמשיכו להיות שם כמו שאתם תמיד. Love you guys.